גבורה קודם כל זה עצם העובדה שאתה בא, אתה מתנדב, אתה רוצה להילחם. הגיבורים האמיתיים זה החבר'ה שנפלו פה. לא נהרג מישהו שהיה מאחורה, תמיד נהרגו אלה שהלכו ראשונים. אחרי שלחמתי פה, לא ידעתי בכלל את שם המקום, גבעת התחמושת. היעד שלנו היה בית ספר לשוטרים שנמצא ממש קרוב הנה, וכל האזור הזה היה ממוקש, מגודר, עם תעלות. התחלנו ללכת, ואיך שאנחנו מגיעים, והמ"מ שלי, עופר פניגר, צועק לנו שקי TNT אליי. פתאום אחד החיילים הירדנים עשה את עצמו הרוג, והתחיל לברוח. עלה אחד החיילים וכיוון את הנשק אליו, פגע בו, ואיך שאנחנו מתרוממים, חטפנו אש, אז פגע בעופר כאן, והכדור יצא מהצד השני, איך חיוור. אני רצתי כמו משוגע בתוך התעלות, חובש. חפשו את עופר פניגר ולקחו אותו לתעלה. לצערנו, הוא אפילו לא הגיע לבית חולים. בכל יום בזיכרון, אני חושב עליו. היינו לבד בכותל, השעה הייתה 12:20, אפשר להתפלל תפילת מנחה ראשונה בירושלים המשוחררת אחרי 2000 שנה. ואני מתפלל בדבקות כזאת שבחיים שלי לא התפללתי, ומאז אני מתרגש כל כך. כל החטיבה שהייתה למעלה על הר הבית ירדה דרך שער המוגרבים, וכל רחבת הכותל התמלאה בלוחמים. ואז אני זוכר את עצמי, הרמתי רק את המצלמה ככה, עשיתי קווץ'. התקווה זה הדור הזה. הדור הזה, אני רואה את הלחימה בעזה. הזמינו אותי לרעיון, אמרו, רוצים לדבר עם גיבורים. אמרתי, טוב, זה לא אני. תגידו, לוחמים, בסדר, לא גיבורים. גיבורים זה אלה, הדור הזה שלנו, זה לא יאומן. סיפרו לנו שאתה נלחמת פה והיית במלחמת ששת הימים. איך לדעתך מתגברים על הפחד? שאלה מצוינת. זה באמת קשה להתגבר על הפחד, אבל כשאתה בא בקבוצה של חיילים, ואתה יודע למה אתה נלחם, ומה אתה עושה, ומה אתה רוצה להשיג, אז אתה מתגבר. היחד הוא זה שעוזר להתגבר גם על הפחד. ומה קורה איתכם? באזעקות שהיו בצפון, אתם מפחדים? כן, מדי פעם מפחדים באזעקה, אולי זה, אבל מתגברים כי יש לנו פה את כל מערכות ההגנה. יש לנו את כיפת ברזל, יש לנו כל דבר שיכול להציל אותנו, ואנחנו עם אחד. בעיקר כשאני עם חברים זה עוזר לי, כי אני עם חבר, ואז קל לי יותר להתגבר על הפחד. מה לדעתך היא גבורה? והגיבורים האמיתיים שלי הם החברים שלי, החיילים שנפלו פה ונהרגו בלחימה בגבעה. רוב, בוא נדבר על תקווה. מה זה לדעתך תקווה? תקווה לדעתי זה שאתה מאוד מצפה למשהו ומאמין שהוא יקרה. מה התקווה שלך? התקווה שלי שאני אחזור לקיבוץ שלי. ומה התקווה שלך, נוגה? שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום. מה התקווה שלך, יהודה? התקווה הגדולה שלי שסוף סוף נחיה פה בשלום, שיהיה לנו שלום לדורות. זו התקווה.